אני ארים את האגן. מצוין. תמי עכשיו תשים את הגליל במצב הרוחבי מתחת לאגן. הנה הרימה את האגן. שימי אותו מתחת לאגן. יופי. בשלב ראשון את מיישרת, מחליקה רגל אחת על השטיח, ועכשיו גם את הרגל השנייה. ליהנות מהמתיחה הזאת מאוד, ואם עשינו קודם פוינט פלקס, לעשות אותה גם עכשיו פוינט ופלקס. נכון. התנועה הזאת מאוד טובה לגב ולשרירים הקדמיים של הבטן והירכיים. להיות בה כמה זמן, לא למהר. לנשום אל הצלעות. מצוין. ייתכן ואנחנו קצת ממהרים בסרטון, אבל בבית אפשר להישאר על זה גם 5 דקות בתנוחה הזאת. מהשלב הזה לאסוף ברך ועוד ברך אל הבטן, והידיים נשלחות כלפי הגליל כדי לייצב אותו. הברכיים עולות, נכון. תמקמו כך את הגליל שהוא יהיה במקום שהוא, תמי הייתי מוציאה אותו טיפה החוצה, טיפה, זה המקום, ויחד עם זה להחזיק אותו. נכון. ועכשיו ניקח את הברכיים מצד לצד, כאילו אנחנו רוצים למעוך את אם הידיים מפריעות לך תמי, תקחי אותם קצת הצידה. ממש למעוך שם את הצדדים של האגן כלפי הירך. לנשום ולהטות את הברכיים. אם יש לידכם ילד או חבר או אהוב או אהובה, מה שאני מוסיפה לפעמים רגליים באמצע תמי, ואני מוסיפה לחץ כזה בעדינות. וקצת לשחרר, ושוב לוחצת את הברכיים. ותמי, את יכולה לנסות לעשות את זה אולי עם הידיים שלך בלי שהגליל יברח? נכון. יופי, מכאן תשלחי את שתי הרגליים כלפי התקרה. נכון. יופי. ליישר רגל אחת כלפי הרצפה. נכון, ולהחליף בין הרגליים. תרגישו את הנעימות ואת הזרימה של התנועה, רגל כנגד רגל. נכון. מספריים עם הגליל. יופי. אם הגליל בורח, תכניס אותו טיפה פנימה, ועכשיו רגליים חזרה אל התקרה, ולפסוק אותם לרוחב, לתת להם למתיחה הזאת, ואם צריך, ידיים שלנו יכולות להיכנס לתוך הירכיים ולעזור במתיחה הזאת. להרגיש את המתיחה, גם אם קצת רגיש, לנשום לתוך השרירים שרק רוצים שאנחנו נעשה את זה איתם. נכון. להחזיר ברכיים למרכז, לכופף את הרגליים. נכון. עכשיו מה שהייתי רוצה זה שלאט לאט נתגלגל עם הגליל, נעלה את הגליל. קחו בחשבון שיש אזורים שהוא יכול להיות יותר רגיש בהם. הייתי רוצה שמי שחושב שיש לו בעיה ויודע שיש לו בעיה של אוסטאופורוזיס, שימנע מהתרגיל בחלק הבא שלו. מי שאין לו בעיה של אוסטאופורוזיס יכול ליהנות מהתרגיל. תמיד תגלשי מהגליל עם הישבן מעבר לגליל. לאט לאט תחליקי את הישבן לכיוון לאט, כי כאן יש קשת גדולה. נכון. אפשר גם קצת להתגלגל, מי שרוצה מהמקום שהיית, תורידי את הראש ותעלי, ושוב להוריד את הישבן כלפי, נכון, לא רחוק מהגליל, תמי, תישארי עם הישבן קרוב לגליל, ועכשיו תקחי את הכתפיים ואת הראש מעבר לגליל. נכון, ואם צריך תעלי עכשיו את הישבן. נכון, תעלי אותו גבוה, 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 ותורידי אותו לאט, נכון. ושוב, למעלה. יופי, מצוין. ועכשיו אני רוצה שהגליל יגיע לנקודה יותר גבוהה בגב. הנה כאן, בואי תטפסי. הנה הגליל כאן. אוקיי. ידיים מאחורי הראש. תוך כדי נשימה. להקשיט מעבר לגליל. טוב מאוד. למתוח. הנקודה הזאת הרבה פעמים מאוד רגישה. זו נקודה נוקשה בגב שלנו. שימו לב איך המרפקים מעבר
לראש ולהרים את הראש. נכון, לעשות את התנועתיות הזאת כנגד הגליל. מעולה. למתוח ולסגור. למתוח עכשיו חצי מהדרך, ובנקודה הזאת קחי את הברכיים מצד לצד. נעשה תנועה פיתולית של הגוף, תוך כדי שהגליל שומר לנו שם על הגב העליון. טוב מאוד, מצד לצד. טוב. להחזיר את הברכיים למרכז, להמשיך ולהתגלגל עם הגוף למטה מהגליל, נכון, ולהמשיך עם העיסוי כשהראש עובר מעבר לגליל. זה כיף לטעמי. נכון. יש עוד הרבה תרגילים על הגליל, אבל הפעם אנחנו נסתפק בסדרה הזאת, ואני מבטיחה לכם שכל מי שינסה לעקוב רק ירוויח. יש לכם פיזיותרפיסט פרטי בבית. תהנו.